קרן, קרן, מה קורה? מה קורה? יוסם ארס, אני אפרק להם את התחת. ארס, תרגיע אותו. דין, אל תדבר. דין, תירגע. דין, אתה חשוב לנו, אנחנו לא יכולים לשחק בלעדיך. דין, עכשיו דין. גדול, דין. לא, אל תדבר, בסדר, דין, דין, דין. לא, יסירס. דין, אל תדבר, דין, אל תדבר. אני חייב להירגע, אסור לי לקבל אדום היום. להיזהר מאדום! להיזהר מאדום! לאט, דין, לאט, לאט. מה? בסדר, בסדר, דין, שקט. דין, תירגע. דין, שקט, לאט, כפרה, לאט. אני מפרק את כולם פה, את כל העמם שלהם גם. רגע, דין. זה המשחק? דין, אתה יכול לקבל את הצהוב השני! סבבה, אל תדליק אותי. השחקנים שלהם לא מפסיקים לפרק אותי, ואני מתעצבן למה השופט לא שורק לכיוון שלנו. מה קורה לך? טוב מאוד. לא הבנתי, עשית את כל הבלגן הזה עם איציק. נתנו לך להיות הקפטן, אנחנו מאמינים בך. אתה משתולל ככה? לא מתאים. מה אתה? מסתלבט, תהיה אמא שלי, אני אתן לו מכות, אני אתן לו מכות. הוא מטריף לי את האמא. אל תדבר, דין, אל תדבר. לא, נו, מה? על מה? על מה? די, נו. די, נו, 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 נו. השתגעתי. די, נו. אני מתעצבן, אני מנסה להוציא את העצבים האלה החוצה, ופתאום השופט מגיע אליי, מוציא לי כרטיס. צהוב שני. אדום. דין מקבל אדום. אתה יודע מה זה? אני אומר לך את האמת, זה כבר די, נמאס. נמאס, כל משחק, נמאס. אתה כל כך רצית להיות קפטן, אסור לך להתנהל כך. למה להתווכח עם השופט? לא בשביל הרגע הזה בחרתי בך אתמול. לא בשביל הרגע הזה שתשתולל, שתשאיר אותנו שלושה שחקנים. זה לא הקפטן שאני רוצה. כואב לי כי... במקום להוביל את הקבוצה לניצחון ולעזור, אני פשוט הורס לקבוצה. זה לא טוב. לא נורמלי מה שאת עושה לי, אני אותך כל כך חור.